אסור שזה יסתכם בהיום, אנחנו חייבים להמשיך. תודה לכולם, אל תתעייפו, זו רק ההתחלה של הסוף. תודה רבה. לי הלב מרוב געגוע. הלב שלי שרוף כולו בגלל מתן שלי. מתן, אני, עם שלם, אנחנו עושים את כל מה שאנחנו יכולים בשבילך, בשביל כל החטופים והחטופה. צריך ואפשר להחזיר את כולם! את כולם! 81 ימים. דמיינו, 681. דמיינו את הספרה הראשונה ועד 681. דמיינו שכל ספרה היא יום שלם, יום של רעב, יום תצלמו, תעלו לרשתות. יש מי שחושב שהוא יגמד את העם, יש מי שחושב שהוא יצליח להמעיט מהכוח שלנו. אי אפשר להמעיט בכוח של העם הזה, ואי אפשר להמעיט בכוח של העם עם החטופים. תדליקו את הפנסים,